התחלתי. אז תלמידה. שתיים מנסה לכל. אוקיי, הפעם אנחנו עזבנו את החום. לטובת שי. טוב. וואו, במצלמה רואים את זה שונה לגמרי. ככה משנים. לטובת הצופים שבבית נסביר שזה כחול. כן. יואו, אני מרגישה מפורסמת. אז תצטרכו נעלה את זה ליום. לא. לא אמרת סגול ומשהו? מה? סיירות? אני... לא. נשים אותו ברקע. כן. אדום. נכון, לא צריך לראות את זה. זה לעשות סקר שוב. איך מכינים כחול? איך מכינים חום? מערבבים את כל שלושת הצבעים. השאלה זה באיזה כמות. אבל כבר עשינו. מה זה כל הצבעים? איילת. נו, כחול, אדום, טוב. אלה הצבעים. נו בסדר, אבל כל שאר הצבעים הם תוצאה של 3,000. שימו לב מה יוצא פה, בנות. זה התחלה של חום, אבל חום חרא. נוי, תראי. איזה חום אתם צריכות? אומייגאד, צריך לעזור קצת שחור. נכון. נו בסדר, אז שנייה, רגע, חכי רגע, תני לי לערבב. אפשר גם להוסיף, אפשר פשוט עכשיו... רגע, נוי, אנחנו לא עשינו את זה. איך אמרתי את זה? כי אתם פשוט התחלתם לשפוך מיליון צבעים. בהתחלה עשינו את שלושתם. וככה עושים חום. פה. תודה.